הבטחנו תמונה של הרוגלח אחרי שהם יוצאים מהתנור. תסתכלו כמה שהם יפים, כמה שהם מבריקים, כמה שהם מהממים. אני בטוחה שכשתכינו אותם אתם תבינו מה זה אומר נמס בפה. הם פשוט נמסים. מיד כשהם יצאו מהתנור אנחנו הברשנו אותם בסירופ סוכר. בזמן ממש כשהם רותחים, מבעבעים, למרוח עליהם סירופ סוכר. אצלי הסירופ היה קר, הוא לא חייב להיות חם, אבל הרוגלח חייבים ממש מיד כשהם יוצאים מהתנור. אז היה נחמד להכין איתכם, אתם מוזמנים להתרשם בדף שלי, בדבש וחלה, חלות מעוצבות. אני עושה סדנאות אפייה, סדנאות של קליעת חלות, תסתכלו איזה יופי של דבר. מוזמנים אליי לדף הפייסבוק, זה הטלפון שלי. מוזמנים להתקשר, להזמין סדנה, או ערב הפרשות חלה. זה הכל. אני רוצה את כל התגובות שלכם מתחת לוידאו, או לתייג אותי בתמונות בפייסבוק. אני רוצה לשמוע שזה יצליח לכולכם. שיהיה בהצלחה בעזרת השם. רק שמחות שלכם יום פורח. תראו זה יופי של פרחים. ובא לי קנה לי. טוב להתראות, ביי ביי.